טוב, שלום חברים יקרים, כל הצדיקים שאיתנו וכל הצדיקים שוכני ביתם קדושים אשר בבתים המה, בזיז, יהודה ובזיז ורן מאשקלון וחגי ומי עוד היה לנו שם? איתן ומאיר ושוקי וכל החברים. אשרינו. אנחנו בשבועיים שעברו למדנו את התורה, תורה כ"א, שזה פילי פילי פלאות, כמו שדיברנו. האמת שאפשר, באמת, התורות של רבן אפשר חיים שלמים להעביר איתם בקלות, בקלות, על הפשט, על הפשט הפשוט. אבל אין מה לעשות, צריך להמשיך הלאה. אז אנחנו מתחילים עכשיו הרפתקה חדשה שקוראים לה תורה כ"ה. התורה הזאת היא לשון רבנו זיכרונו לברכה. ובואו נראה איזה חיזוקים נפלאים יש לפנינו. אומר רבנו מביא קודם כל את כל התורות הראשונות בליקוטי מוהר"ן, זה השיחות שהיה לרבי יהושע בן חנניה עם סבא דבי אתונה. אולי פעם נקרא שם את כל הסיפור באריכות, אתם מכירים את הסיפור? איך שהוא נסע לאתונה והביא שם את חכמי, והוא נכנס שם, מי שנכנס היו הורגים אותו. הוא נצליח להיכנס והוא אמר להם, תשמעו, אם אתם רוצים או שאני אשאל לכם שאלות ואם תצליחו לענות טוב, אם לא, לא, או שתשאלו אתם אותי שאלות. אז הם אמרו לו, אנחנו נשאל אותך שאלות. אז כל התורות הראשונות בליקוטי מוהר"ן, זה על, לא כולם, אבל כן, משלב מסוים, זה על שאלות שסבא דבי אתונה שאלו את רבי יהושע בן חנניה. עכשיו, על פניו זה נראה כמו שאלות כאלה טיפה תמוהות, אבל הם הבינו מה הם שואלים והוא הבין מה הם עונים, מה הוא ענה להם. והם גם, גם הם הבינו מה שהוא עונה להם. ועד שהם הודו לו שהוא ניצח אותם, הוא אמר להם, אם אני אנצח אתכם בדברים, אתם באים, אם אני, אתם נצחו אותי בדברים, תהרגו אותי. ואם אני אנצח אתכם בדברים, אני מזמין אתכם לסעודה אצלי בספינה. וכשהם באו אליו לספינה, הוא חטף את כולם, הביאו אותם לרומא, לקיסר. בכל אופן, לענייננו, אז אחד הדברים שאמרו לו, אמרו לי, אך ולנמנה דלא שווה לחבלה. תראה לנו איזשהו כלי שלא שווה את הנזק שלו. הייתי בודיה, הוא הביא מחצלת, פשטו ולא אהבה אי לטרה. כשפרסו את המחצלת, אי אפשר להכניס את הדרך הדלת. אמר לו, הייתו מרה וסיתו, תביאו מעדר, פה בניין, סוג של מקוש, ותשברו את הפתח ותכניסו את המחצלה. ואמר, היינו מנה, זה לא שווה לך בלה. הנה, מצאתם לכם כלי שלא שווה את הנזק שלו. המחצלת הזאת. עכשיו אנחנו היינו שומעים, היינו חושבים שהם מוטרפים והוא מוטרף. כאילו, מה זה ה... אבל תכף... הגדולה זה לדעת, כאילו, לתקשר ברמזים ולהבין אחד את השני. אומר רבנו, משחרב בית המקדש, בתל השמיר ונופת צופים ואמנה. אז קודם כל, לפני שנראה את המהלך שרבנו בונה על הדבר הזה, אני רוצה להקריא לכם את הפירוש של הגמרא, כדי שנוכל אחרי זה לקשר את זה עם איך שרבנו מסביר, אוקיי? איזה תורה? תורה כ"ה, חלק ראשון. לא כ"ה? לא. ברוך אתה, אדינו, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש משנה, הגמרא בסוטה, בדף ממחה, עמוד א', המשנה אומרת ככה, אני לא קורא את כל המשנה, אבל כל מיני דברים שבטלו מאז שחרב בית המקדש. אז כשמשחרב בית המקדש, בטל השמיר ונופת צופים ופסקו אנשי אמנה. פסקו אנשי אמנה מישראל, שנאמר הושיע השם כי גמר חסיד. אז סתם יש פה פירוש נפלא ברש"י, נופת צופים אומר לפרש בגמרא, שמיר, אנחנו מכירים כולם את תולעת השמיר, כן, כולם זוכרים מה זה תולעת השמיר? היה סוג של תולעת, שכשאתה שם אותה על אבן, האבן מתבקעת. מתבקעת ללא חיסרון, היא לא מורידה מכמות האבן, כמו טענה שמתבקעת, כמו בקעה בימות השרב, כאילו שפשוט זה זז לצדדים, כן? ואמנן, אנשי אמנה, רש"י אומר, מה זה נקרא אנשי אמנה? בוטחים בקדוש ברוך הוא, וסומכים עליו לעשות טוב, ואין דואגים לחיסרון. לחיסרון. מה זה נקרא איש אמונה? לא, הוא לא חושש שיהיה חסר לו. לא שואל מה נאכל מחר. זה בתחום הכספי, אבל זה בעוד תחומים. שפעמים אדם הוא פוחד לעשות טוב, כי הוא אומר, מה יהיה איתי? אפילו ברוחניות מה יהיה איתי. אם אני אתן הרבה ואני אעשה הרבה טוב, אבל מה יהיה עם הלימוד שלי? כן?
אנשי אמנה זה אנשים שבוטחים בקדוש ברוך הוא, עושים טוב ולא דואגים. בסדר? הגמרא מסבירה, בנופת צופים יש כמה פירושים, בפשטות כאילו אנחנו יודעים שנופת צופים זה משהו מתוק, נכון? אמר רב, סולת שצפה על נפה, נופת, זה נפה, צופים, צפה, ודומה לעיסה שנילושה בדבש ושמן. כן, יש פה עוד פירושים, משהו מאוד מתוק, בסדר? דבש הבא מן הציפיה, שם של מקום. פסקון שאמנה, אמר רבי יצחק, אלו בני אדם שהם מאמינים בקדוש ברוך הוא. פסקון שאמנה, אין כבר אנשים שמאמינים בקדוש ברוך הוא. רק מה, דתניא, רבי אליעזר הגדול אומר, כל מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר, אינו אלא מקטני אמנה. והיינו דאמר רבי אלעזר, מי בז, מה ידכתיב, מה זה שכתוב בפסוק, מי בז ליום קטנות, מי גרם לצדיקים שהתבזבז שולחנם לעתיד לבוא, קטנות שהיה בהן, שלא האמינו בקדוש ברוך הוא. אוקיי? אז בואו תראו, נקרא כתרה של זה, שמאמינים בקדוש ברוך הוא לוותר ממונם לנוי הידור מצווה ולצדקה ולהוצאת שבתות וימים טובים. זה אנשים שמאמינים בקדוש ברוך הוא. טוב, הבנו? יופי, אז בואו נראה עכשיו את הפירוש של רבנו, ואחרי זה כאילו, בעיקר בגלל אנשי אמנה היה לי חשוב להקריא לכם את זה. אומר רבנו הקדוש, כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה ולעלות אל השכל. אדם צריך לצאת מהדמיונות ולעלות אל השכל. וכשנמשך אחר המדמה זה בחינת שרירות לב. שהוא הולך אחר המדמה שבלב. שרירות זה מלשון אשורנו ולא קרוב. זה פשטות זה לא מלשון שריר. שרירות לב זה שהאדם הולך בשרירות ליבו, הוא הולך למה שמראה לו הלב שלו. הדמיונות שהלב שלו מראה לו. אם תסתכלו, תפתחו רגע את תעברו לסוף התורה, בסוף התורה, ממש ממש בסוף, כתוב, אחר שאמר מאמר הנ"ל, תראו אם המילה אחר היא במודגש טיפה, ככה תוכלו למצוא את זה, ממש שש שורות מלפני הסוף, אחר שאמר מאמר הנ"ל, ושם מכנה וקורא כל תאוות היצרה בשם כוח המדמה, אמר אז, צריכים לקרוא לו ולכנות לו שם אחר, היינו להבעל דבר והיצרה, צריכים לקרות אותו בשם אחר. ודאיינו שלא לקרותו עוד בשם יצר הרע, רק בשם כוח המדמה. ואמר זאת בדרך שחוק, אבל הבנתי שהיה לו בזה כוונה שלמה, ולא זכיתי להבין כוונתו בזה. יש לנו משהו שאפשר ככה לשים על הסנבור הזה, או ש... הורידו את הווילונות. טוב, לא חשוב, לא חשוב. אורי, שב, שב. זה שלקחת המחשבים. אה, רק, אפשר לשים את המחיצה. אפשר לבנות, תעביר את הווילונות. לא, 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 הוא צודק, המחיצה הכחולה. יש כוח לשני חבר'ה זה? שלא יהיה ריבוי אור פה. טוב, תקשיבו חברים. אומר רבנו שצריך לעשות החלפת שם ליצר הרע. לא לקרוא לו יצר רע, אלא לקרוא לו כוח המדמה. מה היא... כל הכבוד לכם. תודה רבה. לא, זה יותר טוב. אי אפשר להגביע אותו קצת, נכון? אפילו צד אחד, אתה יכול לשים לו משהו... לא, לא, עזוב ככה, זה טוב, יאללה. אין שלמות, שלמות יש רק להשם יתברך. הבן אומר שצריך להחליף ליצרה את השם. לקרוא לו במקום יצרה כוח המדמה. אני חושב שאפשר להסביר בפשטות, שלפעמים שאתה קורא למשהו, יש לי יצר רע גדול. מה זה היצר רע? זה מין, קודם כל אתה קורא לו רע, אז אתה כבר, זה כאילו, זה משהו שהוא מרחיק אותו ממך, והופך אותו למשהו הרבה יותר כאילו כמו מהות נפרדת. יש את הטוב ויש את הרע, הרע זה כאילו פריאה בפני עצמה, ואז מי יודע בכלל איך הוא נראה היצר רע הזה. נכון, אוריה? אולי הוא נראה כמו, לא יודע מה, עם קלשון ביד, זנה ועם שפיץ, לא יודע, קרניים, לך תסתבך עם היצור הזה. זה עוזר להבין שאני לא רע, שהוא רע. זה אולי התועלת, אבל רבנו אומר שצריך להחליף לו את השם, לכוח המדמה. הוא בא ואומר לנו, תשמע, מה זה יצרה? יש בך כוחות. אחד הכוחות זה כוח המדמה.
בתורה זין בחלק שני, רבנו משה, הנבואה זה בא מכוח המדמה. ביד הנביא עם הדמה. כשהמדמה הוא מתברר ונהיה מבורא, אז בדמיונות, במקום לראות תאוות ולראות דמיונות ולראות את עצמך מלך העולם ולראות את עצמך אוכל את כל האוכל שבעולם ושם בחשבון בנק שלך את כל הכסף שבעולם ושם בבית שלך את כל האנשים שבעולם, במקום להיות חולה נפש ולדמיין דמיונות כאלו, אתה בכוח המדמה אתה רואה נבואות. הבנתם? ואז זה אחרת. כאילו, קודם כל אתה מבין שזה בסך הכל דמיון. נכון, רבנו אמר, תהיו כפיל וכגמל. בשיר, בתחילת הליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, אל תהיה כפיל וכגמל. רגע. חזק ונתחזק, ואל תהיה כפיל הגדול וכגמל, אפילו כשמושכו בחותמו העכבר, לא יבעט בו, וכל זה מחמת שטות, שאין יודע מכוחו. אבל נפשי הפיקחת וחזקה. היו כאלה, יש כאלה שרוצים להעצים את היצרה, ויש כאלה שרוצים להביל את היצרה. רבנו מלמד אותם שצריך להביל את היצרה ולדעת שזה שטויות, זה דמיונות. וגם כשאתה יודע שזה כוח המדמה בסך הכל, אז תאמין שזה לא אמיתי. זה לא יש פה משהו שהוא רע, אבל הוא כיפי. הוא רע, אבל הוא אסור, הוא אסור כי הוא רע, אבל הוא אמיתי, יש שם משהו. רבנו אומר, סתם, זה דמיון. הרבה יותר קל להתמודד. אני מכיר רב שקורא לה יצא הראש לו פוץ'פוץ'. למה פוץ'פוץ'? חביב כזה, צוחק עליו, מעביל אותו עד כדי הגחכה. יפה? רק שפוץ' פוץ' לא ייתן לו איזה ביס בסוף. לא חשוב, תזכיר לי משהו, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. עוד דבר, יש רבנו בשיחות הר"ן אומר, שיש בבן אדם דבר כזה שמתפחד. ויש בבן אדם דבר כזה שמתאווה. וזה לא הבן אדם בכלל, הוא אומר, זה לא קשור לשכל. הוא אומר, איך רואים את זה? כשאתה בא לבן אדם מאחורה ומביא לו אותו, זה וואו, מאחורה והוא נבהל. זה לא שהוא עכשיו הבין שיש פה משהו מבהיל והוא החליט, ואומר, מן הראוי להיבהל פה. זה משהו אינסטינקטיבי, הרבה יותר קדום, נכון? אותו דבר, יש משהו קדום, מאוד בסיסי, במנגנון הכי בסיסי שלנו, שמתאווה. יש לו תאווה לאוכל, לתאווה הכללית, אבל זה לא, מה עיקר הבלבול? שבן אדם שהמנגנון הזה מתחיל לפעול אצלו, אז נדמה לו שעכשיו הוא צריך באמת לאכול. או נדמה לו שבאמת הוא צריך להתחתן עם הבחורה הזאת שורה ברחוב. אתם מרשים לי להתבטא בחופשיות, כן? אבל זה בלבול, רבנו, זה סתם, יש בך מין מנגנון בסיסי כזה, כמו שיש לך מנגנון של זהה, יש לך מנגנון של אינסטינקטים של להיבעל ולברוח, כי ככה אתה, כי אם באמת אתה תהיה בסיטואציה מסוכנת, אז אתה, אי אפשר שעכשיו תתחיל לנתח את זה בצורה אנליטית. אתה חייב עכשיו לתפוס את הרגליים ולברוח. אבל אל תחשוב שכל דבר בדבר שמפחיד לך, סימן שיש פה משהו שראוי לפחד ממנו. אותו דבר, אל תחשוב שכל דבר שאתה מתאווה אליו, יש פה משהו שראוי להתאוות אליו. זה סתם דמיונות. זה הכל. הרבה פעמים רואים בחוש איך הדמיון הזה מתפוצץ, נכון? בואו נדבר על תחום יותר נוח. אוכל. יש משהו שנראה לך איזה עוגה באיזה חתונה, אתה רואה עוגה שנראית מאוד יפה, אתה אוכל וזה לא טעים אפילו. זה גם עושה לך כאב בטן. זה הדמיון. רבנו אומר, זה היצרה באופן כללי, זה דמיונות. וצריך לעלות מהמדמה אל השכל. יש רובד אחר בבן אדם שהוא נקרא שכל, ואדם צריך לזכות ולהתעלות ממדרגת המדמה, שזה מדרגה של בהמות, נכון? כבהמות נדמו, רבנו גם אביב בתורן דלן, שזה מדרגה, בהמות גם יש להם כוח המדמה, ולעלות למדרגה שנקראת שכל. בסדר? זה העבודה הבסיסית של הבן אדם. כי כשהוא נמשך אחר המדמה, זה בחינת שרירות לב. שהוא הולך אחרי המדמה שבלב, וכשיוצא משרירות הלב, הוא משבר ליבו האבן, זה בחינת שמיר. שעל ידו נכנע האבן. זה מאוד נחמד. ואינו הולך אחר תאוות המדומיות, והולך אחר השכל. קודם כל אני רוצה לדייק פה משהו. נכון, רבן אומר, שלצאת מהמדמה אל השכל, זה לצאת מלב אבן, ללב בשר כאילו, כן? זה לשבור את לב האבן. ולכאורה, בעולם המבולבל שלנו, אדם שהוא הולך אחרי התאוות של הלב, הוא נראה בן אדם מאוד מלובב, זה נראה לא בן אדם מלב אבן, נראה שיש לו לב בשר, לב חם, מלא אהבה, מלא כאילו תשוקה, מלא... כן? אומר לנו רבנו, לא, זה לב אבן. התאוות, לא, אסור להתבלבל בין תאווה לאהבה. אהבה זה דבר אמיתי. תאווה זה דבר מדומיין. ומי שהולך אחרי התאוות יש לו לב אבן. וגם בהכרח שהוא גם מתנהג באופן שמצריך לב אבן.
ושמקשיח את הלב להיות לב אבן, הוא יפגע בבני אדם, והוא יצטרך בהכרח להתנהג בצורה לא רגישה. אתם איתי או שצריך להרחיב פה? אתם הבנתם מה שאני אומר, נכון? יופי. מה קרה כשנחרב בית המקדש? בטל השמיר. איך היום אנחנו שוברים אבן? אין לנו שמיר. איך אנחנו שוברים היום? עם קונגו, נכון? היה איזה משהו, בחינה עדינה כזאת, אני חושב על דרך האפשר של להגיד, כאילו, מה תולעת? אין כוחה בפה. גם ישראל אין כוחה מלא בפה. יכול להיות שהיה באיזו עבודה יותר עדינה, בימי בית המקדש, שבירת הדמיונות והיציאה מהבחינה הזאת של לב אבן ללב בשר, הייתה נעשית בצורה מאוד עדינה. דווקא על ידי איזה סוג של תולעת כזאת. וגם, אם נלך עם המשל שאמרנו קודם, שהתולעת השמיר, היא לא הייתה מפחיתה מכמות האבן. היום כשאתה שובר אבן, בהכרח יש חלקים שהולכים לאיבוד. כשאתה מנסר אבן, יש חלקים שהולכים לאיבוד. זה היה כל האבק שנוצר, נכון? בימי בית המקדש היה לנו את היכולת לשבור את הנקודה הזאת, נקראת לב אבן, בלי שיהיה פסולת, בלי לאבד משהו, וגם בלי מהלומות חזקות של קונגוים, כן? בצורה יותר עדינה. לא היה רעש. לא היה רעש בכל העבודה. כן, נכון. באמת אני חושב על זה שכתוב, פן תניפחר בך עליה ותחלליה, יש ממש מצווה, זה נקרא לחלל את האבן, שזה מעניין. בית המקדש בנו את כל האבנים, חתכו אותם עם השמיר, אבן שלמה תיבנה, יש העניין שהאבנים יהיו אבנים שלמות, כי יש איזו בחינה של חילול, כשאתה שובר אבן עם גרזן, יש בזה איזה חילול, ואנחנו נמצאים בתוך המציאות הזאת של חילול, שהעבודה שלנו מול התאוות ומול הדמיונות היא כאילו פחות עבודה של בירור והעלאה, אלא יותר עבודה של לשבור את הדמיונות. אין מה לעשות, זה מה יש. כן, זה מה יש. בסוף הצדיקים, כאילו, בסוף הצדיקים מגלים לנו יותר ויותר כמה אור ואין סוף יש בתוך התאוות שצריך להעלות אותם ולדייק אותם. כן. כי זה לא כן נותן לשם. אבל עדיין רואים שתחילת העבודה זה תמיד באופן, אומרים על החוזה מלובלין ש-14 שנה הוא היה הלך עם כיסוי על העיניים, ואחרי 14 שנה הוא הוריד והוא היה רואה מקצה העולם עד קצהו. אבל זה עבודה מאוד, תחשוב, זה שיא השבירה, לקשור את העיניים. ידוע שהרבה צדיקים, היה להם עבודות, היו סובים עבודות, גם רבנו הקדוש בעצמו. כן. כתוב שהוא היה, כשהוא היה ילד, הוא היה בולע את האוכל בלי ללעוס, כדי לא להרגיש טעם באוכל. זה סופר שבירה עם קונגו, כן? כן, בסדר, רבנו בעצמו אמר, אבל שלא לעשות את העבודות האלה. הוא לא אמר כזה דבר. לא לעשות עבודות קשות. לא, זה לא מה שהוא אמר. הוא אמר, מי שאין לו אמונה, נצרח לעבודות קשות. אחד הדברים שבטלו זה אנשי אמנה. לא, הוא אמר שאם הייתי יודע את הכוח של תפילה, לא הייתי שובר את הגוף כל כך. אבל יש איזה משהו שבכל אופן, היציאה, אין מה לעשות. הרי הוא מסביר את המילים של הגמרא, שמי שחרב בית המקדש, כשאין לנו את הדעת הזאת שנקראת בית המקדש, אין לנו מוכין בשלמות, הדברים, היציאה מהמדם היא יותר קשה. יכול להיות שכשיש לך דעת, אתה מפנה את הזרקור הזה שנקרא דעת אל הדמיונות והמתפוגגים. ואתה רואה את השכל שבדבר. היום אין לך זרקור להפנות. אז אתה צריך פשוט בצורה יזומה, בצורה קשה, ללכת כנגד הדמיונות. אין לנו את האפשרות פשוט להעיר על הדמיון עם א', באופן שהוא חוזר אל השכל. הרי תמיד אנחנו מדברים על זה בסרט, מה קורה כשמדליקים את האור בסרט? אין סרט, נכון? אז היום כאילו יש ביטוי שאומרים, הוא חי בסרט. כולנו חיים בסרט קצת, כן, אתם מודעים לזה? אני לא, מקווה שאני לא פוגע בכם. אנחנו קצת חיים בסרט, ואין לנו מי שידליק את האור. אין לנו את האפשרות, מאז שחרב בית המקדש, אין את האפשרות להדליק את האור. אז אתה חייב כאילו, למרות שהסרט מתרחש לנגד עיניך, בצורה יזומה לקום, ולהגיד, אני מבין שזה דמיון. זה לא שכל אמיתי. כן, בחושך, נכון, צודק. וכל זמן שלא הוציא שכלו אל הפועל, שלא ישתמש בשכלו עדיין, אז אצלו השכל בכוח. אף על פי שכבר שבר המדמה, אז נתקומם תכונת שכלו על ידי שבירת המדמה, כי כשזה קם זה נופל, אבל השכל עדיין בכוח. זאת אומרת, הוא אומר, יש כאילו מצב ביניים. יש מצב שאתה כבר מתנהג על פי השכל, אבל זה לא השכל שלך.
אתה כבר הבנת על משהו מסוים שזה דמיונות, ולא ראוי ללכת אחרי זה, אבל זה קשה, זה לא נעים, זה לא מתוק, אתה כאילו, עדיין הדמיון שולט בך, רק אתה זוכה לשבור אותו ולעלות על השכל באופן שאתה מתנהג על פי השכל, אבל זה לא השכל שלך. אבל זה כבר מקומם את תכונת שכלך. כשאדם הולך בדרכים נכונות במקום בדרכים מדומיינות, ודאי שהשכל שלו כבר נבנה. אבל כשהוא מתחיל להפעיל אותו, ואחר כך כשחוקר בשכלו ומשתמש בו, אז זה היה שכל בפועל. וזה בחינת נופת סופים, בחינת נופת תיטוף נסיפתותייך, שהוציא מתיקות שכלו מכוח אל הפועל. וזה הוסיפתותייך הוא בחינת מוציא מכוח אל הפועל, שהוא בחינת הדיבור. אתה עכשיו דוגמה לתהליך הזה? ברור. יש בן אדם מתאבל לאיזה משהו. והוא מבין, והוא שובר את התאווה הזאת, והוא מבין שזה דמיון, שזה לא דבר נכון. והוא מבין שחלס, צריך להתנהג על פי השכל. לצורך העניין, השכל של שולחן ערוך, אוקיי? אבל עדיין, כל זמן שזה... כבר עצם ההליכה שלו על פי השכל האלוקי של שולחן ערוך, בואו נדבר נגיד על שמירת העיניים, אוקיי? זה קל לדבר על זה, כי כולם אוחזים במצווה הזאת בשלמות, אז זה קל לדבר על זה, אף אחד לא מרגיש לא בנוח כשמדברים על זה, כן? כל בן אדם שיפעיל את השכל המינימלי, הוא יבין שזה טמטום לא לשמור על העיניים. כאילו בשביל מה? מה אתה עושה? נתתי מלא פעמים את הדוגמה הזאת של אם בן אדם, הרופא יגיד לו שאסור לו לאכול סוכר, אם הוא אוכל סוכר זה שם המוות בשבילו, לא יצויר שהרופא יודע וכו וכו, כן? אז, ותראה אותו עומד מול חלון ראווה של קונדיטוריה ומסתכל על העוגות כל היום. היית אומר, תשמע אחי, אתה בן אדם לא נורמלי, אסור לך לאכול, זה למה אתה צריך לעמוד ולהסתכל על זה כל היום. נכון? זה אותו דבר שמירת העיניים. מה בן אדם מסתכל כל הזמן? מה, למה, למה? ברור שזה מבלבל אותו, ברור שזה מסית אותו מהמכוון, ברור שזה מקלקל לו את הזוגיות האמיתית שלו גם, כן? ברור שהוא מעצים על עצמו את המדמה. ואף על פי כן, בן אדם לפעמים הולך בשרירות הלב, בא לי לראות, בא לי לראות. מה, אני לא רוצה לי בכלל לחשוב על ההשלכות של זה, ועל השכל שמאחורי זה, ולהתבונן למה אני עושה את זה. כן? זה המצב הכי מגושם, זה, קוראים לזה יצר הרע. בשפה המקובלת, בשפה של רבנו קוראים לזה כוח המדמה. יש מצב שהאדם הוא מפעיל את השכל, והוא אומר, אני קולט שזה סתם הורס לי. בדיוק ישבתי עם כמה חברים מהצבא וזה, ודיברנו על טלוויזיה, פתאום מסתבר שלכולם אין טלוויזיה בבית. אנשים לא דתיים. אמרתי לו, אז הוא אמר, אני משוגע לטמטם את עצמי עם הדבר הזה כל היום. והוא מפעיל את השכל ומבין שהמדמה הזה שמוכרים לו נונסטופ 24 שעות ביממה, זה דבר שפוגע בו. ואז בן אדם, הוא חורק שיניים ושובר את היצרה, כאילו, הולך נגד המדמה והולך עם השכל. ומחליט לשמור על העיניים, במשל, בדוגמה שדיברנו עליה, כן? Okay. עדיין זה קשה לו. יש מדרגה שהוא... השכל הזה של לא להסתכל על העולם, פתאום מתחיל להעיר לו. ואז הוא מרגיש מתיקות בזה. יש מצב שבן אדם, יש, בשמירת העיניים, זו דוגמה בעצם קצת בעייתית בדבר הזה, אבל יש הרבה דברים שבן אדם בהתחלה לא קשה, כמו אנשים שהפסיקו לעשן. כן. שבהתחלה קשה לו, והוא יורק זפת, ואחרי זה הוא אומר, וואו, איזה הבדל זה לנשום אוויר נקי. הוא כבר לא כופה עכשיו את המדמה שלו על ידי השכל. הוא לא במצב של התקפיה, הוא במצב של התאמחה, אם נרשה לעצמנו להשתמש במונחים חבדים, כן, לצורך העניין, כן? ואז הוא מרגיש מתיקות, יש בזה מתיקות. יש הרבה דברים שאדם מרגיש מתיקות. יש אדם ששומר שבת כי אסור לחלל שבת, כי ככה אומר השכל האלוקי בתורה, ואדם שאוהב שבת, הוא אוהב לשמור שבת. הוא לא עכשיו, הוא מרגיש מתיקות, אפילו גשמית במאכלים. הוא מרגיש מתיקות בשמירת שבת. כאילו עושה את השכל האלוקי הזה שכל שלו. עוד לא. הוא מתחיל להפעיל את השכל שלו, תכף נראה מה זה, יש עוד מדרגה, עוד יותר, כן, שכל הנקני. יש בן אדם שהוא שומר שבת, למרות שהוא אומר, וואי, אני מפסיד את כל היום עבודה החשוב הזה, ואת כל הכסף הייתי עושה בזה, בזמן הזה. אבל הוא כופה, זה דמיון, הוא לא עושה כסף בשבת. פעם היה לי שיחה, הייתי באיזה אירוע, היה שם אחד שהוא היה שף של עוגות, לא יודע איך קוראים לזה. מסתבר שיש כזה דבר, שף לעוגות. יש בזה גם דירוגים, דרגות, הוא היה בדרגה מאוד עליונה, וזה. יראה לתמונות שהוא עושה דברים כאלה מופלגים, עשה
מין כותל ענק בצורת הכותל מפחזניות, לא משהו, בקיצור, אז הוא סיפר לי שהוא זה, שהוא... הוא אמר לי, תשמע, אני מאוד הייתי רוצה לשמור שבת, הוא אומר, את כל הכסף אני עושה בשבת. הוא אומר, אירועים וזה, אני עושה בוכתות של כסף בשבת. אמרתי לו, תשמע אחי, אתה לא עושה כסף בשבת, זה דמיון. מה שאתה אמור, הכסף שאתה אמור להרוויח, אתה מרוויח אחרי זה. מה שאתה עובד בשבת זה, זה... כי אין לך עוד זכות לשמור שבת. אחרי כמה זמן דיבר, פגשתי אותו באיזה מקום אחר, אז הוא אומר לי, אתה יודע שהתחלתי לשמור שבת? אמרתי, וואו, כל הכבוד וזה. אז אמרתי, איך זה קרה? אז הוא אמר לי, תשמע, אני אספר את זה. אתה זוכר את השיחה שהיה לנו? אמרתי, בטח. אז הוא אמר לי, שבת שאחרי זה, אני חוזר מאירוע, שק, על ההוגות שעשיתי 12,500. יפה? זה אירוע אחד. נרוויח כמעט 13,000 שקל ככה על הוגות. כמעט כמו מזכורות של הוגות. כן. והוא אומר, ואני כזה חוזר מבסוט, הוא אומר, ברחוב שלי, איזה ילדה נסעה רוורס, בום, התנגשה בי בצד, שתי עד, בגלל שהוא היה בנסיעה, אז כל הצד נמח לו, כאילו, מההתחלה עד הסוף. הנזק מאוד גדול, הוא אומר, זה היה פלא, כי זה לא תאונה מסוכנת, כאילו, אבל נהיה נזק לא פרופורציונלי כזה. הוא אומר, זה כבר היה נראה לי מוזר. הוא אומר, התחיל להיות לי הרגשה לא טובה, כי אני זכרתי את השיחה שלנו. הוא אומר, אני בא למוסך, היה השתתפות עצמית, הביטוח ניסה, 12,500. וואו, אני בחר אותי, לא הבנתי, אני לא הבנתי. לא? כשהייתי למדי, לא. לא יודע מה היה עם זה, אולי זה לא היה אשמתו, אשמתה, לא משנה. אל תתפס לפרטים שולים לא חשובים בסיפור, שיקררו פה את המסקנה. שאול לא ישמע את זה אחרי זה ביוטיוב ויפסיק לשמור שבת. בקיצור, חשוב, אני לא יודע, הפרטים לא חשובים, מה שחשוב זה שהוא קיבל צ'ק בדיוק על מה שהוא הרוויח. הוא אמר, אני הבנתי כזה רמז ברור, הוא אמר, אני התחלתי לשמור שבת. אמרתי לו, ומה הוא אומר, לא יודע, אני לא מרגיש שהשתנה לי ההכנסות, כאילו, עכשיו זה קורה, כי יודע, סוגרים לפני שבת, ואני משלמים לפני שבת, ואני שולח להם את זה לפני, לא יודע. מבין, זה כוח המדמה. וצריך לעלות אל השכל. אז אומר רבנו, כשאדם מוציא, אז כבר כשאדם הולך על פי שכל ולא על פי המדמה, כבר נתקומם תכונת שכלו. השכל הפוטנציאלי שלו, כשזה קם זה נופל, הוא נהיה יותר בהכי להבין שכל. אבל כל זמן שהוא לא התחיל להפעיל את השכל בפועל, הוא לא מרגיש מתיקות. אחר כך הוא מרגיש מתיקות. זה קורה אוטומטית. כאילו עצם המאבק שלי בדבר. כן. המאבק, וגם אדם לומד, אדם מבין, לאט לאט אדם מקבל שכל. אתה נכנס לעולם השכל. אתה יוצא מעולם המדמה לעולם השכל. אז בהתחלה אתה עוד לא מרגיש שם בנוח, אבל לאט לאט אתה מתחיל להרגיש בנוח. ואחר כך, כשמשיג בשכלו כל מה שיש ביד אנושי להשיג, עכשיו אני כבר אגיד לכם, אני אעשה לכם ספוילר. רבנו תכף מסביר, שכל התהליך הזה, כי לכאורה מי זה השיג את כל מה שביד אנושי להשיג? הבן אומר שזה קורה בכל מדרגה ומדרגה. הכוונה במדרגה הזאת שהוא הגיע אליה, הוא שבר את המדמה, עלה אל השכל, התחיל להרגיש מתיקות, והבין את השכל הזה בשלמות. לענייננו, מדבר על המשל של שבת, אין אצלו כבר ניסיונות של שבת. זה לא רק שהוא הרגיש מתיקות, השבת זה, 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 הוא בחיים לא יחלל שבת, הוא אין צד כזה בכלל. אז שכלו שב, שכל הנקנה. כמו שכתבו המחקרים, שיש שכל בכוח, שכל הפועל, ושכל הנקנה. מה זה השכל הנקנה? זה הדבר שהוא בקניין גמור אצל הבן אדם. תכף נראה, רבנו מסביר שהוא יודע את זה בידיעה אחת, תכף נראה את זה. ועיקר קיומו של אדם לאחר מיטתו, אינו אלא שכל הנקנה. מה נשאר איתך לעולם הנצחי? מה שזכית להפנים, ולקנות בקניין גמור, שזה נהיה אצלך מושכל ראשון, תכף נראה את זה. וזה השארותיו לאחר המידה. וזה בחינת אמנה. כי אמנה, לשון קיום דבר. כמו שאומרים, אמנת ורסאי, כן? מה זה אמנה? שהם החליטו לקיים והחליטו, כן? אמנת ג'נבה. כי שכל הנקנה הוא קיום של אדם לאחר מותו. ושכל הנקנה נקרא מה? מה שאדם יודע הרבה דברים בידיעה אחת. כי קודם צריך להידע הרבה הקדמות כדי שידע איזה הוא דבר. ואחר כך כשמשיג את הדבר, משליך הקדמותיו ויודע את הדבר בידיעה אחת. אתם נותן פה שתי דוגמאות. דוגמה אחת של קריאה, כשאתה מלמד ילד לקרוא, כשאתה מלמד אותו א' עם קמץ, איך קוראים? מי אמר או?
למדת בתלמוד תורה תימני, מה? אשכנזים, קומץ א' או. לא משנה, כל אחד לשיטתו, או, הוא, יש גם הוא, כן? החסידים. אבל הוא מתחיל לקרוא את האותיות, זה, אז איך הוא קורא את זה? זה אות א', עם קמץ, כל אחד לשיטתו, כן? פ' עם שווה זה ש', כן? ואז הוא קורא מילה א-בא, נגיד, כן? כשאדם קורא, הוא כבר לא קורא, הוא לא, אפילו לא קורא כל אות בפני עצמה. הוא רואה, זה אבא, זה ידיעה אחת, ככה נראה המילה אבא. אומרים שהרבי מלובביץ' היה קורא במהירות אדירה. אז פעם שאלו אותו, איך הוא קורא כל כך מהר? אז הוא אמר שהוא קורא 14 שורות בבת אחת. וואו. שאלו אותו איך זה יכול להיות, אז הוא אמר, כמו ש... הוא אמר, אתה כשאתה קורא את המילה אבא, אתה לא קורא אבא, נכון? אתה יודע שככה נראה אבא? אז הוא אמר, אפשר להרחיב את זה. הוא הרחיב את זה 14 שורות, בום! כן, זה, אבל זה לא קשור לענייננו. קשור לענייננו שאתה יודע דבר בידיעה אחת. יש עוד דוגמה שאני אוהב להגיד אותה פה, הדוגמה של נהיגה. כשאדם לומד נהיגה, נכון? מסבירים לו, זה הקלאץ', זה הברקס, זה הגז. כשאתה לוחץ על הקלאץ', כשאדם נוהג, הוא לא חושב על זה. הוא פשוט נוהג. כל הפרטים האלה, הוא עושה אותם, אבל הוא לא, זה אצלו ב... זה קוראים לזה לנהוג. אותו דבר, יש בן אדם שהוא... בוא נגיד שאדם זכה לשכל הנקנה בעניין של לשון הרע. שהוא אין לו שום עניין להגיד רע על אף אחד. אז הוא גם לא יגיד, לא יגיד לשון הרע ממש ודאי שלא, אבל הוא גם לא יעקם את אפו, והוא גם לא יגיד שבחו בפני שונאיו, והוא גם לא יגיד נורה בפלניה. הוא לא יגיד כל הפרטים האלה. זה אצלו בדבר פשוט. שלא אומרים שום דבר, לא אומרים ולא לא, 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 לא רומזים ולא עושים שום דבר רע. כי זה קניין אצלו גמור, לא להגיד, לא להחצין רע. אתם מבינים? אומר רבנו דבר מאוד מחייב, שמה שישאר איתך בעולם האמת זה מה שקנית באמת. והבן אדם אומר, וואי, לא קניתי כלום באמת. לא נכון, יש מלא דברים שקנינו באמת. המון דברים. תאר לעצמי שאף אחד פה בחדר הזה לא רצח אף פעם בן אדם. ואני תאר לעצמי שבטוח, ברור לכולנו, שאנחנו לא נרצח אף אחד כי הוא חנה לנו בחנייה, נכון? יש אנשים שזה לא ברור להם. אז אנחנו כבר קנינו את זה בשכל הנקנה. אין מצב שאני... יוציא אקדח ויראה במישהו כי הוא חנה לי בחניה. לא רוצה שיחנו לי בחניה, כמובן, אבל... אני אקבל זכר על זה שלא רצחתי משהו. לגמרי, ברור. ברור. מה לי מותך ממינוס 7 למינוס 6? לא, לא, אני מתכוון, זה שכל הנקנה, אבל יש לנו עוד המון דברים שהם שכל הנקנה. יש המון דברים שבן אדם קנה את זה, הוא כבר לא, הוא לא שם. יש סוגי יצרה שאין לנו את היצרה הזה. אין לנו אותו. בן אדם כבר יצא משם. בסדר? אומר רבנו, ועיקר המעיין החוכמה מן המקדש יצא. עיקר הדעת והשכל היה יוצא מן המקדש, כי שם היו מקריבים הקורבנות, שהם הבהמיות וכוח הדמיון. כמו שכתוב, זבחי אלוקים רוח נשברה. אנחנו חושבים שהקורבנות זה היה איזה טקס פגני. יש כאלה שמסבירים שבגלל... אסור לחזור על זה אפילו. אבל שבגלל שהיו רגילים להקריב קורבנות, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו לשחק גם בקורבנות, כאילו בקדושה. זה קשקוש, זה היה דבר עמוק מאוד. תסתכלו, בסוף התורה רבנו מביא, שייך לאות א', תסתכלו את זה. לא חשוב, לא שמעת יותר טוב. כל מיני כאלה מחקרים, רבנים אבל, שמסבירים כאילו על הקורבנות, כאילו זה היה איזה... נתנו לנו קצת לשחק בדם לאלה שאוהבים לשחוט בהמות, אבל באמת זה לא... זה, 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 זה אסור להגיד את זה. תראו, שייך להיות א', זבחי אלוקים רוח נשברה, ששבירת הדמיון הם הקורבנות וכולי, עיין שם. וזה בחינת סמיכה על הקורבנות, זה הסיבה שהוא סומכים את ידיו על ראש הקורבן, ויש סיגי הדוחקם בכוח. מה הוא היה עושה בזה? כי הקורבנות מביאים מבהמות, שהם בחינת כוח המדמה, כי הבהמה יש לה גם כן כוח המדמה. וכשאדם הולך אחר המדמה שבלב, דהיינו, אחר תאוותיו חס ושלום שבאים מכוח המדמה, זה מעשה בהמה ממש, כי גם הבהמה יש לה כוח המדמה. גם באמת, אצל הבהמה זה נורמלי, כי זה שהיא הולכת אחרי תאוותיה, נגיד אוכלת הרבה או כל תחום אחר של תאוות. יש לה גם כוח המדמה לבהמה? לא. רק כוח המדמה? כן. אז אצלה היא לא אשמה בזה, כי אין לה את מה שהיא רסן את זה. אז מזה גם רואים, שגם בבן אדם יש לו את החלק הבהמי שלו. וזה בסדר, כי זה חלק מהקיום שלו בעולם, אבל בגלל שיש לך שכל, אתה אמור לשלוט על החלק הבהמי שלך. אז הוא אומר, ועל כן, כשאדם חוטא חס ושלום, וכל החטאים באים על ידי כוח המדמה, שאם שם נמשכים כל התאוות,
על כן הוא צריך להביא קורבן מבהמות, וצריך לסמוך עליו ולהתוודות כל חטאיו על הקורבן בשעת הסמיכה, ועל ידי זה נמשכים כל החטאים וכל כוח המדמה על הבהמה. שיבחינת כוח המדמה, זה כמו ב, לא יודע, דוגמאות בחשמל, מי שמבין בחשמל, שאתה, שיש משהו שיש בו, שהוא פורק, זה פורק לתוך זה, נכון? אתם מגיעים, יש... הערקה, כן. זה פורק לאדמה. אז כאן יש כאילו חפצה של בהמיות, שזה הבהמה עצמה, וכשאתה סומך עליה, אתה פורק עליה את הבהמיות שלך, ש... ובאמת זה מה שכתוב, שהיה, שאדם צריך לדמיין, שכששוחטים את הבהמה אחר כך, שהיה ראוי שישחטו אותו. אבל אין תיקון כזה בבני אדם לתקן אותם על ידי שחיטה, כאילו רק ב... ביום הפטירה. אז מלאך המוות שוחט אותו. אבל ביום יום אנחנו לא שוחטים בני אדם. אבל בהמות כן יש, בהמה יש לה תיקון על ידי שחיטה. אז הוא כאילו מוציא את הבהמיות שלו על הבהמה, ושוחטים את הבהמה, מעלים אותה לקורבן, ואז הכל עולה ל... למעלה. יש טעם דבדי שזה... כן, זה יראה. לא, אבל משהו מה שזה, פעם אחת. כן. יפה. ועד איזה נמשכים כל החטאים וכל כוח המדמה על הבהמה שבחינת מדמה, ואחר כך תכף לסמיכה, שחיטה, ושוחטים את הבהמה לקורבן, ועד איזה נכנע ונשבר המדמה. בעם שהיה מקריב קורבן, הוא פתאום היה סומך על הבהמה, ופתאום, אבל שוחטים אותה, פתאום מבין, מה עשיתי? איך התנהגתי בצורה כזאת בהמית? מוביל. בסדר? זה אומר רבנו, שעיקר השכל, עיקר הכנעת המדמה, עיקר היציאה מבהמיות אל השכל, היה קורה בבית המקדש. כי שם היו מקריבים הקורבנות שהם הבהמיות וכוח הדמיון, כמו שכתוב, זבחי אלוקים רוח נשברה. ששבירת הדמיון הם הקורבנות. זבחי אלוקים רוח נשברה, שבם שובר את הרוח בדמיונות שלו. ובשביל זה אמרו חמנו זוכרם לברכה, כשחרב בית המקדש, בטל השמיר. וכשיבנה בית המקדש, אז יתקיים ומעיין מן המקדש יצא. יצא שוב פעם, המעיין של החוכמה יזרום וכל הבריאה תשתנה. אנשים פתאום יצאו מהבהמיות שלהם ויבינו שהם, יש דברים שלא שייכים אליהם בכלל, בכלל. אנחנו מחכים לזה, בעזרת השם, זה יהיה דבר נפלא מאוד. באמת רואים שכתוב שקורבן התמיד של שחר היה מחפר על עבירות של לילה, וקורבן התמיד של בן ארבעים היה מחפר על עבירות של יום. העם היושב בנשוא אבון, אנשים היו בלי אבונות. אנחנו לא מבינים מה זה המציאות שאנחנו סוחבים אבונות. כמה בלבולים זה מביא לנו, כמה עצבות, כמה כבדות, כמה תשטוש. ברגע שיקריבו קורבן אחד, הגאון מוילנה אמר שאם היו מקריבים קורבן פסח, פעם זה הקורבן אחד שהותר להקריב בתומה. הוא אמר, אם היו מקריבים קורבן אחד, כל העולם היה נטהר. עכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים של... שהחלל העולם מלא בדמיונות ובאבונות ובקשקושים, כן? קורבן אחד היה מטיס את הכל למעלה פתאום, את כל התפילות, את האנשים המתעוררים. תהיה גאולה בסוף. זה גם חיזוק, חיזוק מאוד גדול, כי אנחנו תמיד חושבים, איך תבוא הגאולה במצב כמו שהוא עכשיו? התשובה, המצב לא יהיה כמו שהוא עכשיו. המצב כמו שנראה לנו, נראה לנו שהוא כאילו חייב להיות ככה, כי כבר הרבה שנים אנחנו במצב הזה. אבל זה לא נכון. זה יכול להשתנות ברגע, וגם לגבי הגאולה האישית של הבן אדם. יכול להיות ישועה פתאום, שבן אדם ברגע אחד נפתח לו. הרב, שאלה שנייה? כן. איך תפילה היא, כאילו אומרים שהתפילות זה במקום הקורבנות, עכשיו שאין קורבנות. אז איך תפילה זה ברור המדמה? הרי מה המדמה אומר? המדמה אומר שאני מתפרנס כי אני מאוד חכם ואני יודע, מצאתי עבודה טובה. ואני בריא בגלל שאני עושה מלא ספורט וגם אני הולך לרופא פעם בזה. ואני בתשובה בגלל שאני הבנתי את העניינים וחזרתי בתשובה מזה. ואני, אתה מבין? אני עובר על התפילות על הברכות ב-18, כן? ואני חכם כי אני חכם. ואני בא בתפילה ואני אומר, אתה חונן לאדם דעת. ואני מתפלל, תן לי לנו דעת, אני מתפלל, תן לי רפואה, תן לי תשובה, תן לי פרנסה. והדבר הזה הוא בעצם ההכנעה הזאת. היא כנגד המדמה. הבעיה שהכוח המדמה עובד גם שם. מתי בין כל הדמיונות על הבן אדם? כי המדמה מרגיש, אתה עלול לשחוט אותו בטעות ככה באיזה תפילה טובה מדי. אה? לא, שומעים, אני שמתי לב, ראיתי ששומעים. כן. יש עוד משהו טוב שאפשר לעשות עם כוח המדמה מחוץ לנבואה?
רוח הקודש. מה אפשר לעשות טוב עם הדמיון? רק שהדמיון הוא נהיה אמיתי. אם זה לא אמיתי, אז זה יותר כוח לבנם. לא, יש, כן, כן, יש למשל, כן, נכון, כתוב שלפעמים אדם רותם את כוח המדמה לשירות השכל. מה שהיום קוראים דמיון מודרך. נכון? אתה מדריך את הדמיון של המשל, אתה בא לתפילה. מישהו אמר לי פעם שעומד להתפלל 18, אז קצת לפני זה הוא מדמיין את עצמו, נכנס בשער ענק, לתוך איזה ארמון ענק, והוא עובר ככה יותר לפני, ואז הוא עומד לפני כיסא בגובה דמיוני, והוא מבין שעליו יושב מלך הכבוד איפשהו, אתה מבין? אז יש כזה דבר שמשתמשים בכלל, כל הספרי מוסר, הם משתמשים בדמיונות שלנו כדי, אומרים לך, תדמיין שאתה היית פתאום פוגש פנים אל פנים אריה חופשי פראי, כן? איזה יראה הייתה נופלת עליך? כל שכן. או מה שכתוב בשולחן ערוך, שאין הרחבת פי ודיבורו, כשהוא לפני מלך גדול, אז שידמיין, מה זה שיביתי השם לנגדי תמיד? זה גם בכוח המדמה. אז יש כאילו אופן שאתה רותם את כוח המדמה אל השכל. אז אתה צודק, כאילו הוספת לנו כאן תוספת חשובה, שגם במצב שהמדמה עוד לא באופן טבעי רואה רוח קודש או רואה נבואות, יש שימוש בכוח המדמה. דווקא היום, בדורנו האחרון, רואים שנהיה הרבה שימוש בעניין של הדמיון. בעניין הזה של דמיון מודרך, כאילו, הרבה נותנים מקום לדבר הזה, בגלל שכולנו מדומיינים, אז כאילו זה כזה מיני יובי אבא ליזיל בנרגה. מכיר את הביטוי מיני יובי? הגמרא אומרת שמהיער לוקחים את הידית לגרזן שחוטבים איתו עצים. אז כאילו אנחנו כבר מדומיינים, בואו נשתמש בזה ו... וכאילו נשתמש בזה בצורה. זה ברירת מחדל כזאת. הברירה הראשונה זה, אנחנו לא מבטרים על זה, כן? רוח נבואה. אנחנו רוצים מדמה מבורר, שהמדמה שלנו יראה לנו תמונת השם יביט במראה ולא בחידות. כמו משה רבנו, לא פחות. בינתיים אפשר רק להשתמש בכל מיני אסטרטגיות שמשתמשות במדמה. מה? יש את הצטל קטן מרבי אלימלך מניז'אנס, כשהוא אומר שידמה, כשהוא אומר קריאת שמה, מכיר את זה? שידמה מדורה ענקית, ושרוצים להעביר אותו על, להגיד לו, או שאתה הורגים אותך לקידוש השם, או שאתה עובד עבודה זרה, שידמה שהוא רץ לתוך המדורה וקופץ, ואומר שמה ישראל, השם אלוקים. אז מה זה שאומרים שחכם עלית מנביא? רבנו אומר שלפעמים אדם יכול ממש לדמות את זה כל כך בצורה חזקה, שהוא מרגיש ממש איסורי מיטה. כמו רבי עקיבא, שהוא אמר, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה. הפשטות, הוא יצטער מתי נזכה לקיים אותו, אבל רבנו אומר, הוא היה מצטער, הוא היה מרגיש את זה. הוא אמר, מה החידוש שעכשיו הורגים אותי? אני כל החיים שלי הרגשתי את הכאבים האלו. מי מתרגש מזה? מה אתה שואל? מה זה שאומרים שחכם עלית מנביא? כאילו, אתה יודע, אתה נדע מגיע בסרט, מאשר להגיע לכיוון הזה. לא, זה לא קשור, זה קשור למשהו אחר. כשבאמת נביא זה מצב זמני. פתאום הוא מתנבא, אחרי זה הוא לא מתנבא. חכם זה משהו תמידי. זה כמו סוג של רוח הקודש מסוג אחר שהוא תמידי. הלאה, אומר רבנו הקדוש, ודע, שבכל עולם ועולם, ובכל מדרגה ומדרגה, יש שם דמיונות אלו. והם הם הקליפות הקודמים לפרי, וסובבים את הקדושה בבחינת סביב רשעים מתהלכון. אם חשבתם שאתה פעם אחת שובר את הדמיונות, והבנת את השכל, ואפילו זכית לשכל הנקנה, אבל עכשיו אתה מסודר? לא. אתה משתדרג. אתה מקבל עכשיו מדרגה חדשה, עם דגם חדש של דמיונות, יותר משוכלל, יותר עמוק, יותר מבלבל. וכשאדם נעתק ממדרגה למדרגה, צריך לו ללך דרך אלו הדמיונות כדי להגיע אל הקדושה. ותכף כשעולה למדרגה, אז היינו תוררים הקליפות שבמדרגה ומסבבים אותו, וצריך להכניע אותם ולשבר אותם ולתאר אותו המקום מהקליפות. תסתכלו שוב פעם, נלך רגע לסוף. אומר רבנו, שייך לאות ב' ג', מבואר שם שכשאדם נעתק ממדרגה למדרגה, אז צריך לו ללך דרך אלו הדמיונות כדי להגיע אל הקדושה. ותכף כשעולה למדרגה השנייה, אז היינו מתעוררים הקליפות שבמדרגה ומסבבים אותו. וצריך להכניע אותה מחדש, אין שם. רק שנייה. ואף על פי שכבר נשבר הקליפה שבמדרגה העליונה וכו', אף על פי כן כשפנימי... טוב, הוא מסביר ש... הרי היה שם מישהו אחר, הוא מסביר שיש איזה... נראה את זה תכף בהמשך, זה בעוד ג'.
יש איזה קשר בין הנשמות, ש... כולם ביחד, כל שרשרת הנשמות עולים ממדרגה למדרגה. אז כאילו, עלית עכשיו למדרגה, שלפני זה היה מישהו אחר ששבר שם את הקליפה, אז לכאורה היה אמורה להיות שבורה. אז הוא אומר, אף פי שפנימיות של העליון העתק משם, וחיצוניות שהתחתון עולה, תכף נראה את זה, אז היה קליפה חוזר ונאור, ואמר אז בזה הלשון, ובזה טועים החסידים הרבה, שפתאום נדמה להם שנפלו מעבודת השם. ובאמת, אין זה נפילה כלל, רק מחמת שצריכים לעלות ממדרגה למדרגה, וזה הם מתעוררים ומתגברים מחדש הקליפות, שהם התאוות והבלבולים והדמיונות והמחשבות והמניעות, אבל כן צריכים להתגבר בכל פעם מחדש, לחזור ולהכניע ולשבר הקליפות והמניעות, שבכל מדרגה ומדרגה מחדש. אבל באמת אין זה נפילה כלל. תראו מה זה כוח המדמה. כמה הוא מבלבל אותך. אתה עכשיו בעלייה, והוא מראה לך, הוא כאילו מתגבר עליך בדמיונות, ולא רק שהוא מתגבר עליך בדמיונות, הוא מדמה לך כאילו שנפלת. בעצם לא נפלת. עלית מדרגה, קיבלת עכשיו בדמיונות חדשים. עבודה לכל, זה עבודה לכל החיים. התקרבות כולו, התרחקות כולו התקרבות. פעם שמעתי מישהו שהוא רצה להסביר את זה לפי המשחקי מחשב. לא יודע איזה משחק, היום יש משחקי מחשב כנראה אחרים, אבל המשחקי מחשב של פעם זה היה שנגיד יורדות חלליות מלמעלה, ואתה צריך לראות בהם. מה? תרנגול. אוקיי. אז הוא אמר שהבן אדם בעולם הוא ככה, הוא כאילו יורה בדברים האלה שיורדים, והוא מצליח. ואז כאילו מה אמור לקרות? ניצחת. לא, פתאום מה קורה? מסע חדש, הם יורדים יותר מהר. זאת אומרת, מה, קיבלתי עונש בגלל שהצלחתי, הם עכשיו יורדים יותר? לא, בגלל שגדלת, וגם הנקודות רצות יותר מהר. בגלל שהצלחת, אתה מקבל מסע חדש יותר מורכב. ככה זה החיים, זה לא בדמיונו, זה לא כאילו, זה לא הנפילה בכלל. לפעמים בן אדם אומר, מה, כשהייתי, אני זוכר, בעלי תשובה אומרים, מה, כשהייתי חילוני, לא היה לי את המחשבות האלו. פתאום חזרתי בתשובה, נהיה לי הרהורים ובלבולים ו... נכון? ברוך הבא. לפני זה היית חפצה של מדמה, היית כולך בדמיון. לא היו צריכים לטריד אותך בדמיונות. היית מפליג על כנפי הדמיון באופן קבוע. שט בים הדמיון. עכשיו אתה כאילו עלית אל השכל, אז מתחילים לנסות אותך בדמיונות. אתה צריך לשבור ולשבור ולשבור ולשבור. כן? פלא פלא אותו דבר הזה. בזה טועים החסידים הרבה, והמידע הזה שרבנו הביא לנו עכשיו, זה מידע יקר מפז. אתם מבינים שרוב האנשים, בן אדם אין לו כוח לעבוד, מה שנקרא עבודה סיזיפית. אני לא יודע סיזיפית. שהוא עושה וזה חוזר אחורה, כמו סיזיפוס, שעה דוחף אבן ומתגלגל חזרה. זה לאף אחד אין כוח, זה עבודת פרך. אחד הפירושים של עבודת פרך שהבידו אותם מסורים במצרים, זה היה שהם היו בונים וסותרים, בונים וסותרים. זה דבר שהכי מתסכל את הבן אדם. אם בן אדם מרגיש שזה עבודת השם שלו, בסוף הוא נשבר, בטוח הוא יישבר. והרבנו מוציא את הארס מהנחש הזה. הוא אומר לו, חבר'ה, זה לא. אתם כל הזמן מתקדמים, ועד רבה, אם לא באים לך דמיונות, תתחיל לחשוש. כי זה אומר שאתה כבר נמצא הרבה זמן באותה מדרגה. אם היית עולה למדרגה חדשה, אמור להתעורר אצלך דמיונות חדשים. עכשיו, ברור שזה לא אותם דמיונות. האדם, הדמיון שלו לאט לאט מזדקך. אם בהתחלה הוא היה מדמיין שהוא יהיה ג'יימס בונד, עכשיו הוא מדמיין שהוא יהיה כבוד הרב, הגאון המקובל האלוקי. אבל זה דמיונות. כן, אני אומר משלים שנוח לחיות איתם, כן? לא... אז להיות מוכנים לזה ולא להתבלבל מזה. בסדר? מה השעה עכשיו? או, הביאו שעון, איזה יופי. אומר רבנו, אז זה עד עכשיו, זה בדבר הפרטי של הבן אדם. אז שוב פעם, התהליך הוא כזה. בכל מדרגה ומדרגה. אתה קודם כל צריך להכניע את הקליפה שבה... יש, אתה נכנס לאיזה מדרגה, לאיזה מדרגה רוחנית. במדרגה הרוחנית הזאת יש דמיונות, יש מניעות, יש בלבולים. אתה תצטרך לשבור אותם ודבר את בני ישראל והישאו, להתקדם קדימה, אפילו שנראה לך, זה יהיה לך בתור מניעות להגיד, אולי מי אמר זה טוב, מי אמר זה לא טוב, אולי אני כן ראוי, לא ראוי, לא יודע מה. תתקדם קדימה. ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים, כנס לתוך המציאות המעורפלת הזאת. תכריח את עצמך לפי השכל לסמוך וללכת הלאה. אם אתה תעשה את זה, כבר המצב של השכל שלך יותר טוב. אז תתחיל להתבונן. תתחיל לעבודה של התבוננות והחכמה. הלו, מה נהיה? ואתה תתחיל להרגיש מתיקות במדרגה הזאת. ואז אתה... השלב השלישי זה שאתה תזכה
שהמדרגה הזאת תהפוך להיות חלק ממך. לא יהיה לך בכלל בלבולים על הדבר הזה בכלל. אתה למשל, תניח תפילין כל יום, לא יהיה לך בלבולים בזה. זה מדרגה, זה מדרגה יפה. אתם מניחים תפילין כל יום? נראה לכם מובן מאליו, זה לא מובן מאליו. סיפרתי לכם שסיפר לי פה בעל תשובה בצפת. דבר מדהים. הוא אמר לי, כמו שאתה רואה אותי, כמה אמר לי, 7 שנים נדמה לי, הוא אמר לי, לא הנחתי תפילין. הוא אמר, הייתי כל בוקר קם, מוציא את התפילין, הייתי אומר, אני לא יכול עוד, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עבר, שקיע. תור דתי. הוא אמר שירדתי עד מדרגה, הוא אמר, אני, עד שהיצר אמר לי, טוב, אתה כזה שקרן, אתה בכזאת מדרגה, תוריד את הזקן והפאות. והוא אמר שאז אמרתי ליצרה, אני החילוני הראשון עם זקן ופאות. והוא אמר שמשם הוא התחיל להתחזק. אז הוא אמר לי, הוא אמר שזה היה כבר לפני איזה 14 שנה, שמאז הוא מתפלל ותיקין ומניח תפילין. לא, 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 הוא לא ראש כולל, אבל הוא בן אדם רציני. הוא אמר לי, כל בוקר, הוא אמר, אני מתפלל ותיקין כל בוקר. עם תפילין וטלית וזה. רש"י, רבנו תם. הוא אמר, כל בוקר אחרי התפילה, כשאני מגלגל את התפילין, הוא אומר, אני עושה ככה, יש. הוא אומר, כי אני יודע שזה לא מובן מאליו. אני יודע שקניתי פה משהו. אז יגיע מצב שהדברים האלה הם נהיים לך אוטומטית. אתה קנית את זה, אין לך את המציאות לחרופ עד 12 בצהריים. כמו אנשים ידועים שעושים דברים כאלה. זה פשוט לא בא... אתה כבר קולה את זה, שקמים בבוקר, אתה מבין? וכן הלאה וכן הלאה בכל הדברים. והתהליך הזה צריך לעבור אליך ממדרגה למדרגה, ואסור להיבהל מזה יוסף. אסור להיבהל מהתהליך. זה לא שאתה הולך אחורה, הפוך, אתה הולך קדימה, ואתה כובש, הולך וכובש. אתה מבין, אם יש איזה איש חיל כזה, אני לא יודע, אלכסנדר מוקדון, שהלך לכבוש את העולם, כבש איזה מדינה, מגיע למדינה אחרת, הוא לא אומר, וואי, עוד פעם, חשבתי שכבר כבשתי אותם. זה לא אותם, זה מדינה אחרת, נכון? מאוד ברור לו שזה כיבוש חדש. ככה יהודי צריך להרגיש. איש חיל, ילך מדרגה לדרגה, לדעת שזה העבודה שלי. כל פעם להיכנס מחדש לתוך מקום מבולבל, נקות אותו, לשבור את הקליפות, עד שאני מרגיש מתיקות, שכל אני קנה, והלאה, להמשיך הלאה. למדרגה הבאה. וכשאדם זוכה, זה קורה הרבה. זה כאילו נהיה, מה צדיקים? צדיקים זה לא שהם כובשים מדרגה עכשיו, בוא ננוח פה איזה שבועיים, שלושה, ארבעה, שנה, שנתיים, שלוש. לא. איפה המדרגה הבאה? זה משעמם, איפה פה? איפה? תביא מלחמה, שבירת הקליפות. תגיד ללוחם בסיירת, עצבנים, סכין בין השיניים. תגיד לו, תנוח קצת, לא איפה האויב הבא, נכון? זה היהודי. היהודי הוא מתחיל לאהוב את הדבר הזה. ועד רבה, כשהיצרה בא לו, אומר, אוי, יופי, יופי. כנראה שאני מתקדם, סימן טוב. כמו משל האופניים, כן? כשקשה, סימן שאתה בעלייה. לא קשה, סימן שאתה בירידה. אבל צריך להיכנס לתוך הדרכות, או שהן באות לבד דרכות? באות לבד, אבל אתה נכנס אליהן. ואני אומר, צריך לצאת מהתודעה הזאת, שכאילו, אוי, ואי, מה קרה, למה, ומה, מה קורה איתי, ולמה אני כזה לא, הייתי בטוח שאני צדיק יסוד עולם, פתאום התברר לי שאני לא שמה כל כך. לא, בכלל זה לא הסיפור שלך, אתה לוחם, אתה איש מלחמה, אתה מתקדם. תאהב את זה, זה הזה שלך, אתה עושה נחת רוח לשם נדבך. אתה כובש מחוזות נעלמים, אתה עושה דברים נפלאים. אין דבר כזה שבן אדם חוזר? לא. לאן חוזר? איך אפשר לחזור? אתה יכול לחזור להיות ילד? לא. אני אומר, בגשמיות, אתה יכול לחזור להיות ילד? לא, אתה יכול להחליט שאתה נוסע על בימבה. אבל זה מלאכותי, זה לא אמיתי, כי אתה כבר לא ילד. אותו דבר, גם במדרגה, אפשר לחזור אחורה. מה שאתה כבר למדת, ידעת, השגת, זהו זה. אתה תחזור למדרגה אחרת, שם זה כבר, יש לך, קנית את השכל הזה, אתה לא יכול לחזור לשם. זה שזה נראה אותו דבר, זה... דמיון. זה מדמה. זה ליפול למדרגה זו? לאן? ליפול לאן? השכל שקנית, השכל שקנית... הנפילה היחידה האפשרית בעולם זה שבעם מפסיק לתפקד. זה נפילת השכל, זה נפילת... זה הוא נופל בדעתו. נחלש בדעתו ונדמה לו שהוא נפל. לאן הוא נפל? מכיר את הסיפור שאמרו לרבי נתן פעם, שאיזה מתנגד אחד אמר לו, מה אם זה הכל טעות ואתה... בסוף ישימו אותך בגיהנום, אתה בטוח שאתה הולך לגן עדן? אז הוא אמר לו, מה הבעיה, הם עשו אותי בגיהנום, התחיל להגיד תורה בליקוטי מוהר"ן, וזה יהפוך לגן עדן. הוא מבין, זה אין, מה זה גיהנום וגן עדן? זה מציאות תודעתית של הבן אדם. תשים אותו בגיהנום, אין גיהנום. הוא הופך את זה לגן עדן בשנייה, מתחיל להגיד, ללמוד תורה קפה. אתה רואה את כל הנשמות שנפלו לשם במקומות הכי נמוכים, פתאום אומרים, בוא נה, מה, זה סתם דמיון, יאללה, בוא נלך לגן עדן.
אנחנו מדמיינים גיהנום. באמת גם בעולם הזה אנשים מדמיינים גיהנום. אתה רואה שרוב הבעיות של אנשים זה דברים שהם, אתה רואה את זה, ברור שזה בדמיון שלהם. הכלא שהם נמצאים זה רק כלא של דמיונות. ואני חושב, מדמיין שהוא חייב לסבול. מדמיין שהוא חייב להיות ככה. השרירות הלב זה רק, לא רק ללכת אחרי שרירות ליבו, ואני אולי בזה נסיים. ללכת אחרי שרירות הלב זה לא רק בדברים שהם כאילו טובים, שהם באמת רעים, אבל הם טובים, כאילו נדמים, שאדם רוצה לפנק את עצמו וללכת אחרי התאוות. לפעמים התאווה של בן אדם זה להיות עצוב. כן, יש לו תאווה לזה. הוא חושב שזה קשור לאיזה עמקות, לאיזה מיוחדות, לאיזה כאילו, הוא לא יודע מה, איזה קשקוש היצרה מוכר לו. דמיונות כאלו. ובא הצדיק ואומר לו, השכל הוא מצווה גדולה להיות בשמחת תמיד. זה השכל האמת. אתה לא מתפקד בעצבות הזאת. אל תדמיין שאתה כאילו מתפקד, מחפר עוונות, סובל את איסורי העולם. קשקוש, אין את זה. מבין? לעלות מהדמיונות אל השכל, זה בכל התחומים. עוד דמיון שאני אגיד לכם, הדמיון שאתה חושב שאתה חלש. הבן אומר, אל תהיו כפיל הגדול וכגמל. זה דמיון. מה אני אעשה? אני לא יכול. זה עוד סוג של דמיון, אתה מבין? הצדיק אומר לך, אתה יכול. אתה יכול. זה ידוע. ראיתי פעם בספר שמישהו כתב, היה לו תאונה, שלא לא זוכר מה קרה לו, נשבר לו בעמוד השדרה איזה משהו, שאמרו לו שהוא לא ילך יותר לעולם. מכיר את הספר הזה? לא, כן. ואמרו לו שיש בן אדם אחד בעולם, אחד שהוא היה רופא מאוד מפורסם, אחרי זה הוא נהיה כאילו מטפל אלטרנטיבי בכל מיני עניינים, שהוא היחיד שמעמיד אנשים על הרגליים ממצב כזה. אז הוא מספר בתחילת הספר שהוא בא לבן אדם הזה, והוא אמר לו, אני רוצה שתרשום לי צ'ק על איזה סכום דמיוני, כך הוא אמר לו, וזה התחייבות. אתה מתחייב לי שבסוף השנה אתה רץ מרתון. אם אתה לא רץ מרתון, אתה מפסיד את הסכום הזה כאילו. הוא אומר שהיה לו דילמה, בסוף הוא והוא אומר, בסוף השנה הוא רץ מרתון. מרתון. הוא הבין כנראה שכדי להוציא אותו מהדמיון, שהוא לא, כדי שהוא יבין שהוא ילך, הוא היה חייב להגיד לו, להכניס לו לראש שהוא ירוץ מרתון, לא שהוא ילך. יש סיפור על נפוליאון שפעם הם חצו, החיילים שלו חצו איזה נהר סוער, ואחד החיילים התחיל לטבוע. ואמרו לנפוליאון, תגיד, הוא טובע. אז הוא הוציא אקדח, ירה כדור באוויר, ואמר לו, אם אתה לא יוצא הרגע, אני יורה לך כדור בראש. הוא, צחה החוצה. הוא לא רוצה למות, אבל הוא מדמיין שהוא לא יכול. הוא מדמיין שהסוחף, אין לו כוח וזה. פתאום שזה מיידי. או שאתה סוחה החוצה, או שאתה חוטף כדור בראש, פתאום הוא קיבל כוח לסחות החוצה. אז מכל סוגי הדמיונות האלה, אנחנו מדמיינים שלא יכול להיות לנו בית מקדש. למה? כי לא יודע מה יגידו הערבים, מה יגידו הם, מה יגידו החילונים. זה גם דמיון. אנחנו מדמיינים שאנחנו צריכים להיות, לא יודע. זה כל סוגים של דמיון שצריך לצאת מהם אל השכל, אבל זה לא קורה ברגע אחד, זה קורה ממדרגה למדרגה. צריך קודם כל לזהות מה הדמיונות הכי מדומיינים שלך כרגע, ולהתחיל לשבור אותם, לעלות בתחומים שקרובים אליך, ואז אתה יכול להגיע עד מדרגה, אז אתה מבין שאתה יכול לשנות את פני העולם, כמו אברהם אבינו, כמו צדיקים גדולים, כן? ששינו את העולם, הפכו אותו למקום הרבה הרבה יותר טוב. השם יעזור שנזכה בעזרת השם לצאת מהדמיונות ולהגיע לשכל הנקנה, מדרגה אחרי מדרגה, בעזרת השם, עד שיבנה בית המקדש. זה הרי התכלית של העניין, שיבנה בית המקדש. שיבנה בית המקדש.